אנחנו מתחילים היום בצורה שונה מאשר עד עכשיו. עד עכשיו אנחנו היינו מתחילים עם תרגילים, עם קצת דקדוק, applied דקדוק, כמו שאומרים, applied grammar על טקסטים. היום אנחנו כבר מוכנים לדעתי להתחיל לקרוא טקסטים ספרותיים, לא קשים, אבל שאפשר, כבר אתם יודעים או צריכים לדעת לקרוא אותם, ועל הטקסטים האלה אנחנו נתקדם קדימה. אני ביקשתי מאפרים היום לשלוח לכם שלושה טקסטים של קדיה מולדובסקי. מי שחי בארץ יודע שקדיה מולדובסקי מאוד מפורסמת כמשוררת, תרגמו אותה לעברית, ויש שירים שכולנו זוכרים בעברית מפיה, אבל יש דברים שלא תרגמו, והיידיש שלה היא יידיש, כמו שאמרתי לאפרים היום, מאוד אידיומטית, אבל לא קשה, וחשבתי שאפשר להתחיל לתרגל את מה שלמדנו עד עכשיו על הטקסטים שלהם. אז אפרים שלח לכם, נדמה לי, איזה ספרון קטן שפורסם ב-1931 בוורשה, והשיר הראשון, או אחד השירים, נקרא המייסל מתאבוב, או המייסל מתאבוב. שני, אני כבר אציג אותו. כן. אנחנו... אפשר טיפה להגדיל, אפרים? דקה אחת, אני, שנייה אחת, אני עוד לא כבר מציג אותו. את הטקסט להגדיל? כן, פשוט שאפשר יהיה יותר טוב לראות אותו. כן, כרגע... שנייה... כרגע אתם רואים אותו? להגדיל קצת? אם אפשר טיפה... זה בסדר, יופי. אז זה כבר... ככה, נכון? אנחנו נתנהל ככה. כל אחד מכם... איך זה? אני לא זוכר. זה בבתים? בתים של שתי שורות או שורה. אוקיי, אז כל אחד יקרא יחידה אחת של שורה או שתי שורות. קודם נקרא את הכל בעזרתכם, אחר כך ננסה להסביר, לתרגם, ואחר כך ננסה לראות בתוך הטקסט הזה מה אנחנו כבר יודעים איך להבין את המילים. אז תתחילו, כולכם תקראו. אז אפרים, תגיד מי יתחיל. כן, אז אני אקרא לפי הסדר, רגע. אז יעל, את יכולה משהו? אפרים, you didn't send us to this. I have something else. יש גם את זה. אני שלחתי גם את זה קצת יותר מאוחר. כן, כן, כן. אבל עכשיו אני רואה זאת. כן, יש את זה גם במייל. כן. כן, כן, כן. הייתי אומר אולי שבלה תתחיל, שהסיכוי שהיא תקרא את זה הכי טוב, לדעתי קיים, ואז נתחיל ברגל ימין, כן. תודה רבה על המחמאה. בבקשה. המיינסה מיט א וולף. אין פלד זנן שפסן גוויין, הוט זי א פסטך גהיט ונגזיין. זה הבית הראשון. הייתך? אפרים, תגיד למישהו שיקרא הלאה. ענת, רוצה להמשיך? כן, כן, כן. הובן שפסן גמקת... גמקת זה... כן, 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 גמקת. גדרית מיט... גדרית מיט די קן. די אקן. אקן, יו, מיט אין אקן,
in a wolf von wold gekommen. לא כתוב wold, יש פתח, wald. Wald. Wald, wald, wald. יש פתח, wald. Gekommen fragen. Weiter? מישהו נוסף, ממשיך. Wer macht es bei dich in Feld? Feld. כן, חבר נוסף קורא. כן. אתה רוצה בבקשה, אדריאן? אוקיי. Keiner macht, keiner macht nichts, nicht. Keiner, כתוב keiner, נכון? Keiner. Keiner macht. אף אחד, keiner, כן. Keiner. Meket nicht, nicht. Ich kann. Ken? Ich koch. Fahr sich jit. Joit. Joich, knira joich. Ich koch. Ich koch. אני מבשל. היוך, מרק. אוקיי. קלאפט, קלאפט דוס, שטרצל, אין דם מיטל, מטל. מטל. זה המטל של הסיר, כן. לדעתי זה טפל. אשוי הויך. אשוי הויך. איש דר וולף וק מיט אין אר אופ נל. אר אופ גלוס. Opgelosten, oh ja, opgelosten, ken. Opgelosten, ek. Ken. Oké. Mishu hala, maar mishig. Yael, ben je bakshan? Robin Schepseler, genomen tanzen, mit kopites slogan. Mit kopites. Ken. Mit kopites slogan, is a wolf vom Wald gekommen sogen. Is a wolf von Wald. Ken? Von Wald? Ken. Ken. Gekommen sagen. Ken. Dann muss ich? Ken, hat gesagt. Wer tupet es bei dir im Feld? Bei dir. טוב, אין ניקוד פה. אבל אין פה, כן. תשמעו, בכתיב... כתיב מ-1931, הוא תמיד לא יהיה מושלם, כי התקנות של הכתיב של איבו הופיעו רק ב-35. אוקיי. קיינר טופט נישט, הרגן גייט דוזסט, שלוגט דרגן אין די גרזלך הזוי פסט. פסט. הבית הבא, מישהו נוסף? או שגמרנו את כל ה... כן, נתחיל מחדש. כן, בבקשה. איז דר וולף, אז אבק מיט אנ ארוף גלוסטן אק. כן. המילה, זו מילה אחת, ארוף גלוסטן. ארוב גלוסטן, כן. יש שם בית, צריך להיות פי, אם יש בית. ארוב גלוסטן אק. ארוב גלוסטן. המילה ארוב גלוסטן זה בדיוק אפליקציה של מה שלמדנו על פרפיקסים. אחר כך נדבר, כן. מי עוד? בלה, את רוצה להמשיך? שנגמרו התלמידים. מה? סבב שני. איפה אנחנו? סליחה. הובן שפסלך. הובן שפסלך גנומן הוליין עם קדריל גיין
Is a wolf gekommen mit verkritzte Zehen? Wer huliert es bei dir in Feld? עוד הבא, הסיום, כן. מישהו אחר או אני? מישהו אחר. אוקיי. אני? כן, בבקשה. בבקשה. נודי, שייפ שלך... רגע, אתה חייב לקרוא מה שכתוב. לפי א' ב' שלמדנו בשואר ראשון והשני. לא כתוב שייפ, לא כתוב שני יהודים. יש עין, נכון? כן. שיפ. בדיוק. שיפ שלך. נכון. אורמן. גפירט. גמה? גפירט. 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 אז של אסלך סינג ריין. סינג ריין. רגע, איזה מילה זאת? אז אין לכם מה? זינגריין? כן. כתוב? זינגריין. זינגריין, אין שם בטח, אבל צריך להיות. זינגריין. אבל מי שבסדר גפיר את הזלכה זינגריין? זינגריין. אסוך קורן. הזלכה מה? קורן. חורן. קורן. חורן. איזה אותיות? קוף? חורן. קף, זה קף, זה לא קוף, זה קף. חורן. חור. הזלכה חור, חור זה מקהלה. הזלכה חור, כן. אז דוס, פסטכל. פסטכל, לא פסטכל, כן. פסטכל, דם תירוץ, אהות. רגע, רגע, מה יש אחרי פסטכל? אני לא יודע מה זה פסטכו. זה דם תירץ. פסטכו זה רועה צון, כן? שפרט. אבל מה יש, המילה הכי פסטכו? פסטש. כן, אני מבין עכשיו. תירוץ עוד... רגע, מה המילה שאמרת? הכי פסטכו? תירוץ. דם תירוץ. מישהו יכול לתקן? או דם עוד. דם תירוץ. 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 עוד לא הבנתי. זה תירוץ, זה המילה העברית תירוץ. תירוץ, אוקיי. תירוץ. תירץ, התירץ. נכון. כן. עוד... פרלורן. פרלורן. כן. אוקיי? ופסקה אחרונה? מישהו יעל או אתה ממשיך? יעל, את רוצה קצת? פסקה אחרונה? כן, לסיים. heint as dos pastachel dem teiretz hat verloren und verloren יש קמץ אחרי תחת לאלף כן לא לא רואים טוב את זה כן hot verloren wer weist wer weist was is mit schepselech geworden אוקיי וזה הסיום עכשיו אנחנו נתרגם את כל השיר לצורך זה אני צריך לבקש מכיוון שאני לא יכול לקרוא אותו, ולא זוכר אותו בעל פה, אני אבקש, היו שניים מכם קראו את זה כמעט מושלם. זו בלה ו... ומי? עוד מישהי הייתה. אתם צנועים, לא רוצים להגיד. יעל, לא? ביעל. יעל, אנא, לא זוכרת. בסדר. אז בלה תתחיל חצי, אני אתרגם ואסביר, ואחר כך יעל תגמור את החצי השני. כלומר, פשוט עמוד עמוד כנראה, נכון? אם ככה. שורה שורה, כן. שורה שורה, הבנתי. אוקיי, אז לקרוא שורה ולעצור, כן? בדיוק. המיינסים את הוולף. השם של השיר, סיפור המייסה, מילה עברית, מעשה, סיפור עם זאב. כן? יש לנו כאן המייסה, זה הארטיקל, אינדפיניט ארטיקל, זאת אומרת, סיפור אחד, זה לא סיפור ידוע, אלא סיפור אחד, מיט. ראינו את מילת היחס מיט עם, סיפור עם זאב.
סליחה, פרופסור, it's meat on Nisvegen, a wolf. נכון. זה לא וגן הוולף, לא סיפור על אודות, אלא סיפור עם זאב. זה עניין סגנוני, כן? וביידיש אפשר להגיד, אם מספרים משהו על איזה, על איזה דמות שמשתתפת, אז אפשר להגיד, המייסה מיט הוולף. אפשר גם להגיד, המייסה וגן הוולף, אבל קדי המולודובסקי החליטה להגיד, המייסה מיט הוולף. אוקיי. יש לי שאלה. אני קראתי את זה ככה כדרך הפולנים, המיינסה, כאילו איזה מין נון שם נחבט. זה דיאלקט, זה דיאלקט, וזה תוספת, זה תוספת אולי שמרככת את ה... אבל את יכולה כשאת מדברת להגיד ככה, אבל... זה ורשב דיאלקט. זהו. אז זה מייסה, זה מייסה, וזהו. אוקיי, בסדר. In feld seinen Schepsen gewein. אוקיי. לא כתוב גבין, כי גבין זה בכי. כתוב גבין. In feld בשדה, כן? seinen Schepsen gewein. ואני שואל את כולכם, תצביעו, איפה הפועל? מהו הפועל? שלום. בבקשה, אדריאן. שלום. שלום גוון. זנן גוון. מה בפועל? לא, לא זאת הפועל. שלום. שלום. לא הבנתי את המילה. זנן. שנן. זנן. זנן, לא שנן. זנן זה לא כל הפועל. לא. אשר סנן גוון. זנן גוון. זאת אומרת, יש לנו כאן זמן עבר, כאשר הפועל העיקרי הוא זין, והפרטיציפ של זמן עבר זה גוון, היה, או היו, והאוקסיליארי זה גם כזין. איר בין גוון, דו ביסט גוון, איר איז גוון, מיר זנן או זיינן גוון. זי, איר זייט גוון, זי זיינן גוון או זנן גוון. זאת אומרת, אין פלד, זנן גוון, שפסלך. בשדה היו כבשים. בשיר אפשר לסדר קצת אחרת בשביל הריתמוס. אז אין פלד, זנן שפסלך גוון. אמרנו כבר בשיעורים קודמים, שכאשר יש זמן עבר עם אוקסיליארי, עם פועל עזר, אפשר להכניס כל מיני דברים בין פועל העזר לבין הפועל המרכזי. פה הכניסו בין זנן לגוון, זנן שפסלך גוון, זה יותר פואטי. השורה הבאה, הוט זי הפסטך גהית ונגזן. ונגזן? כן. אוקיי. השאלה שלי היא, טוב, קודם אני אתרגם, הוט זי הפסטך גהית. הפסטך רואה, שפרד, הוט זי גהית. היטן, לשמור על מישהו. שפרט רואה, הוט זי גהית, שמר עליהם, על השפלך, וגזן, בשביל הגוון, חרוז, והוא ראה אותם. איך הוא שמר עליהם? על ידי זה שהוא הסתכל, שכולם יהיו תחת העיניים שלו, שאף אחד לא הולך לאיבוד. השאלה שלי היא, איך בנויה השורה השנייה? בניין לא רגיל של משפט ביידיש, כי הצורה, איך שהשורה השנייה בנויה, מוסיפה
fa la mashmaut, la mouvan. איזה מבנה מיוחד יש לנו בשורה השנייה. אני הייתי יכול להגיד, וגם קדיה מולודובסקי, הפסטח הודסי גהית ונגזן, אבל לא כתוב הפסטח הודסי גהית ונגזן, אלא הודסי הפסטח גהית ונגזן. מה למדנו, אם אתם זוכרים, באחד השיעורים על מקומו של הפועל במשפט? במקום השני. בדרך כלל, בצורה תקינה. פה הפועל מופיע ראשון. מה זה נותן כדי לתרגם? איזה תוספת יש כאשר השורה השנייה לא כתובה הפסטחול הוד זה גזן, הוד זה גהית וגזן, אלא הוד זה הפסטחול גהית וגזן. אם היה כתוב הפסטחול הוד זה גהית וגזן, היינו מתרגמים, רואה, שמר עליהם וראה אותם, כן, שלא יוכלו לאיבוד. אבל פה לא כתוב רואה, שמר עליהם, אלא כתוב הוד זה יפסטך וגהית וגזן. אז איך אנחנו חייבים? יש היפוך של הסדר התחבירי התקני כדי ליצור קשר בין שני המשפטים. מהו היה המשפט הראשון? אינפלד זה ננשפסן גוון. כן. אז איך הקשר של השורה השנייה עם ההיפוך של הפועל במקום מקום שני, מקום ראשון? איך זה משפיע על התרגום? אולי על כן וכך... על כן מה? מה זה על כן? על כן, כן, על כן, אבל מה על כן? על כן... משום ש... משום שבשדה היו כבשים, על כן לא יכול להיות... שיהיו לבד. אז על כן, רואה, שמר עליהם וראה אותם. האם אתם מרגישים מה שאני מרגיש במבנה הזה, או שזה רק אני מבין ככה? אני מרגישה שזה שהפועל בהתחלה, זה מדגיש את הפעולה של השמירה, כאילו הפעולה של השמירה היא כאן... כתוצאה מזה שיש כבשים בשדה. כמובן, כן. זה העניין. עכשיו, מי ש יידיש זה שפת אמו, הוא לא צריך את ההסברים המחוכמים שלי, הוא מרגיש את זה. מי שלומד יידיש ומתחיל רק, יכול להיות שעדיין לא מרגיש, אבל כשנתרגם כל מיני טקסטים איפה שהפועל קופץ ראשון כדי להדגיש את הקשר עם המשפט הקודם, אולי תתחילו להרגיש את זה. אני לא דורש שתרגיש את זה עכשיו. שורה שלישית. בלה. הובן שפסן גמקת, גדרית מתדיאקן. אוקיי. גם בשורה השלישית, הפועל במקום הראשון. כי קדיה מולודובסקי יכלה לכתוב, די שפסן הום גמקת, גדרית מתדיאקן, וההום יהיה באמצע שם. היא שוב מקדימה את זה. עכשיו קודם נסביר את השורה, ועכשיו נגיד, ואחר כך נגיד למה חשוב שהיא מקדימה את ההום. הום נישפסן גמקת גדרית מדיאקן. מכיוון שמתואר כאן מחזה בוקולי, מחזה של רועה וכבשים, אז מה קורה שם בדרך כלל במצב כזה? נישפסן הום גמקת, זאת אומרת, הכבשים עשו כל הזמן, הרי כבשים לא שותקים, שתיקת הכבשים זה רק שיר ישראלי מתחכם, כן? כבשים תמיד משפיעים קול, ומה עוד הם עשו? מה עושים כבשים כשהם נמצאים בשדה?
הם עושים מה וגדרית מית דיאקל. דריין לסובב. כן? בחנוכה, מה אנחנו משחקים עם? הדריידל. סביבו. למה? כי הוא מסתובב. הום די שפסלך, גדרית סובבו מית דיאקל. אק זה גם זנב, גם סופו של רחוב, סופו של משהו, כן? ומכיוון שזנב זה הסוף של החיה, אז היא נקראת אק, הזנב. ילדיי, כשהיו קטנים, באו מבית הספר, מכיתה ג' ואמרו לי, אבא, למה יש זנב לפיל? אנחנו יכולים לתרגם את זה ליידיש, פרווס הוט ההלפנט ענק. ואתם יודעים מה התשובה בכיתה ג' כדי שלא ייגמר בפתאומיות כזאת. זאת אומרת שהזנב זה סיומה של החיה, ולכן ביידיש זה נקרא אק, שאק זה הסוף. ביידיש יש ביטוי... אוננק. אוננק, בלי זנב, אבל יש גם אקוורט, מישהו שהלך לסוף העולם, כן? אריזבק, קיין אקוורט, לסוף העולם, מקום רחוק רחוק, איפה שהעולם נגמר. זה כמובן אידיום, כן? אין סוף לעולם, כי העולם עגול, כן? אוקיי. תרגמנו את השורה השלישית, בלה הרביעית. Is a Wolf und Wald gekommen fragen. אוקיי. Okay. Is a Wolf, שוב, מקדימים פה את הפועל העזר is. הפועל הוא is gekommen. בא. מי בא? A Wolf. אבל שוב מקדימים את פועל העזר, זאת אומרת, הכל הוא כאילו תוצאה של מה שהיה קודם. אם בשדה יש כבשים, אז הם עושים מה ומסובבים את הזנב, אבל יש עוד חוק בטבע. אם יש כבשים, אז יש טורף, וזהו הוולף, הזאב, שאז הוא בא, אם יש כבשים, אז הוא בא מן היער, פרגן, לשאול. כמובן שזה אירוניה. זאב לא בא מן היה כדי לשאול שאלה. הוא בא כדי לטרוף את הכבשים. אל תשכחו שקדיה מולודובסקי, ב-1931, היא הייתה מורה בבתי ספר יהודיים שלימדו שם יידיש. והיא כתבה שירים בשביל ילדים, שירים מלאי חן. אז יש פה איזה קריצה אירונית, כן? בא זאב מן היער לשאול. מה הוא שואל? בבקשה. Wer mecket es bei dir in feld? אוקיי. והתרגום, wer, מי? הוא, באנגלית, עושה מה בידיר אצלך, אנחנו לא יודעים, אולי הוא שואל את הרועה, את הפסטך, כן? את השפרד. מי עושה מה אצלך בשדה? ור, מי? זו השאלה של הזאב. שורה הבאה. Keiner meckert nicht, ich koch für sich ajoich. אוקיי, אז כנראה עונה הרועה, כן? שהוא רוצה, הוא שומר על הכבשים, אז הוא רוצה להרחיק את הזאב. אז הוא אומר לו, אף אחד לא עושה מהרעש שאתה שומע, זה מזה שאני... איך כוח, לבשל. אני מבשל, איך כתוב, איך כוח פרזיך?
לחכוך פרזיך איוך. פרזיך. אני מבשל פר בשביל זיך, בשביל עצמי. איוך. מרק. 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 קלפט דוסטרצל אין דם טפל אזוי הויך. אזוי הויך. ממשיכה התשובה של הרועה, ומכיוון שאני מבשל מרק פרזיך לעצמי, אז שוב מקדימים את הפועל בשורה הבאה, קלפט דוס שטרצל. קלפן, להקות, להשמיע רעש. קלפן, כן? ביידיש אומרים קלפנינטיר, איפה, כשלא היה חשמל, היו דופקים בדלת, מקלפט אינטיר, דופקים, אז דופק ומשמיע קול, דוס שטרצל. אני מודה שאצלי בבית, בבואנוס איירס, הסבתא שלי שדיברה רק יידיש, לא השתמשה במילה שטרצל. לכן אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל הכוונה היא כנראה, התרווד, מה שאומרים בעברית, זאת אומרת, הקף הגדולה שבה מערבבים את המרק. קלאב, והתרווד, הקף הזאת, קלאפט, דופקת, כי כאשר המרק רותח ב100 מעלות, אז גם התרווד, הקף, קופצת ודופקת, תקראי את השואה עוד פעם, קלפטוס שטרצל. אין דם טפל אזוי הויך. אז לכן, התרוות, הקף, דופקת אין טפל בסיר, אזוי הויך. הויך זה גבוה. כל כך גבוה, ואתה חושב שזה המה, כן? הרי הוולף עושה את עצמו כי הוא לא יודע. הרי הוא הריח את ה... את הכבשים. אז אומר הרועה, אתה שומע את הקול של, של התרוות, של הקף, שדופקת בסיר, כן? ולא שום דבר אחר. אזוי הויך, דופק ומשמיע קול כל כך גבוה. יחיל, אני מסתכלת במילון, על שטרצל, באמת? שטרצל כתוב cover, lid, זאת אומרת מכסה. אוקיי, אז אני מתקן את עצמי, אמרתי שאני לא הכרתי את המילה, אז שטרצל פה זה המכסה, לא התרווד, זה המכסה שמכסה את הסיר, וכאשר סיר רותח, אז המכסה עולה ויורד, עולה ויורד, בגלל העדים, ואז הוא דופק. אני מתקן את עצמי. יש ביטוי כזה, יידן טפל, הוטה שטרצל, או איך? ודאי, ודאי. שטרצל זו כנראה, אני לא יודע, יודע פולנית, זו מילה בפולנית, שטרצל? אני, רבני, שטרצל, שטרצל פולנית, לא. כי זה בא כנראה מהמילה, שטירצן, שטירצן, שמתקיפים עיר, כן, ומשתמשים בקטפולטה, כן, לדחוף את העיר כדי להפיל את החומה, זה שטירצן. עכשיו, יכול להיות שהמכסה, אותה המילה באה מזה, כן, שהמכסה באמת דופק כאשר הסיר רותח. צריך לחקור את המילה הזאת. אבל פחות או יותר, אני חוזר בי, אני אמרתי לכם מראש שאת המילה הזאת לא הכרתי, כן? וביידיש, שאני מכיר איך אומרים על מכסה של סיר, דקל. הדקל. דקל שמכסה. אבל השטירצל זה כנראה בגלל שזה דופק כשזה רותח. יידיש. שטירצל להתקיף חומה במלחמה, כן. אוקיי, השורה הבאה.
Is der Wolf avec? תרגום. עוד פעם, מקדימים את פועל העזר. אז אחרי שהרועה הסביר לזאב מה הוא שומע, שהוא לא שומע כבשים, שזה בעצם הטרף שלו, אלא שהוא שומע איזה מרק שמתבשל, איז, כתוצאה מזה, איז דר וולף אבק, אז הזאב הלך, כן? מפי שאין לו מה לעשות, אין לו טרף. מיט אנ אופגלוסן אק. לא כתוב אופגלוסן, מיט אנ אהרופגלוסן. אהרופגלוסן אק, נכון. הלך לו, אבק. אבק, לגבי אבק אני רוצה להגיד, אבק זה קיצור של הפועל. הפועל הוא אבק גיין. To went away. אבק זה away. ביידיש, כשרוצים להגיד שמישהו הלך, עזב את המקום, er is אבק גגנגן, או er is אבק. האבק זה מין קיצור, לא צריכים את התוספת גגנגן. איז דר וולף אבק, איך הוא הלך? מטען ארוב גלוסטן אק. גם לכבשים יש זנב, אבל גם לזאב יש זנב. והזנב מבטא את מצב הרוח של החיה. לגבי הכבשים, כשהם שמחים בשדה, זה דריין מתנעק. הם מסובבים את הזנב מרוב שמחה בטבע. אבל כאשר הזאב התאכזב, כן, הוא לא מצא או לא שמע שיש באמת כבשים שאפשר לאכול, אז הוא מתאכזב, ולכן הזנב שלו נופל. כלבלב כשהוא שמח, מרים את הזנב, נכון? כשלבן שלי ולחברתו היה כלב, זיכרונו לברכה, שנפטר, אז כשהוא ראה שהבן שלי וחברתו קמים כדי ללכת, הוא קם והתחיל להזיז את הזנב מרוב שמחה שהולכים לזוז. אבל הזאב, שהתאכזב, אז הוא יזאבק, הוא הלך לו, מתנעק, איך הזנב שלו? ארוב גלוסט. פה יש לנו תיאור הפועל, איך הוא הלך. ולוקחים פועל ארופלוזן, והופכים אותו לתואר הפועל, לאדברב. ארופלוזן, המילה לוזן זה to let go, כן, לוזן, לשחרר. ארופ כלפי מטה, ארופ לוזן, להוריד. או, כן, להוריד. אז הלך הזאב עם זנב שמות. ארופ גלוזן, כי היום אנחנו נדבר על הפרפיקס ארופ, זה לעשות פעולה כלפי מטה, שזה בדרך כלל בלוזן סימן של, כשקשור לאק, של אכזבה. תראו כמה משמעויות נוספות אנחנו צריכים להסביר כדי לתרגם מילים עם פרפיקסים. השורה הבאה, the poal, סליחה, פרופסור, the poal, the verb is gelosn או lozen? Lozen. Gelosn זה פרטיציפ. אם אני בזמן עבר, תשמעי, בזמן עבר, lozen זאת אומרת לתת חופש למשהו. למשל, איך לוז, מי, יינגלה, גיין עליין. אני נותן לילד שלי
בין השנה וחצי, ללכת לבד. אני לא מחזיק אותו שלא ייפול. איך לוז אים גיין עליין. אני נותן לו ללכת לבד. או נגיד שהאבא כועס על הילד, והוא תופס אותו. ואז האמא אומרת, לוז אים אופ, אופ לוזן. תעזוב אותו, תרפה ממנו. כן? תודה. אוקיי. הובן שפסלך גנומן טנצן. אוקיי. כן? זה השורה ממשיכה. מתקופיטס שלוגן. אוקיי. אז ברגע שהכבשים ראו, תראו מה שאני צריך הכל להגיד, שזה לא כתוב, אבל זה מה שמשתמע מהשורה. ברגע שהכבשים ראו שהרועה פולד לזאב, פולד ל... איך אומרים זאב? באנגלית. The wolf. כשהכבשים ראו שהרועה סידר את הזאב, כן? הוא הרחיק אותו על ידי תירוץ, הם שמחו מאוד, הם היו מאוד שמחים הכבשים. ואז מה הם עשו? שוב, מקדימים את פועל העזר, הום נשפסלך, גנומן טנצן כתוב? כן. הום נשפסלך גנומן טנצן. מהו הפועל? פה זה מעניין, מהו הפועל? טנצן לבד זה לא מספיק. גנומן טנצן. גנומן טנצן, זאת אומרת, הפועל הוא נמן טנצן. זה מה שקוראים בדקדוק, נדמה לי, פועל פריפרסטי. הזכרנו את זה. פועל שכדי שנדע את הפעולה, את השם הפועל, צריך שתי מילים. נמן טנצן. טנצן לבד זה לרקוד, זה פועל. אבל כאן הפועל זה נמן טנצן. המילה נמן בפועל פריפרסטי, בפועל שצריך שתי מילים כדי לקבל את המשמעות. נמן, אמרנו את זה בשיעור הקודם, נמן זה לקחת, אבל פה, כחלק מפועל פריפרסטי, נמן זה להתחיל. למה? טנצן זה לרקוד. נמן טנצן, לקחת לרקוד, זאת אומרת, להתחיל לרקוד. אבל זה עדיין לא כל הפועל. כי הפועל הזה, נמן טנצן, להתחיל לרקוד, נאמר כאן בזמן עבר. הפועל כולו זה הום גנומן טנצן. התחילו לרקוד בזמן עבר. למה התחילו לרקוד? כי הכבשים שמחים שהרועה הרחיק את הזאב על ידי שהוא בילף אותו, שהוא אמר לו שקר, והרחיק אותו. עכשיו, בשורה הזאת עדיין זה לא הכל. אז הכבשים התחילו לרקוד, מה עוד כתוב בשורה הזאת? מתקופיטס שלוגן. מתקופיטס שלוגן, כן? מה הם עשו? הם התחילו לרקוד, והמילה גנומן כאן לא נאמרת פעם שנייה, אבל היא מובלעת. זהום גנומן שלוגן מתקופיטס. זהום גנומן שלוגן, נמן שלוגן, להתחיל להקות. מתקופיטס. קופיטס זה איך? קופיטקה. מה זה תסבירי בפולנית? קופיטה. נו, מה זה קופיטה? אני... זה מה שאנחנו בעברית... מה שבעברית אנחנו אומרים טלפיים. זה החלק הקשה של הרגל. אז הכבשים, כן, התחילו לרקוד, איך הם רקדו? הם התחילו שלוג להקות עם הטלפיים,
עם הקצה הקשה של הרגליים. יש לנו פה ריקוד, איך זה בספרד? כשעושים ככה עם הרגליים? סטפ דאנסים. פלמנקו. התחילו לרקוד פלמנקו, כן? עם החלק הקשה של הרגליים. עכשיו תראו, אני אמרתי לכם כבר פעם, אנחנו יכולים כולנו, אתם ואני, אני מוכן לעשות את זה 50-50, כי אני בעל הרעיון, את ה-50 השני תחלקו ביניכם, לעשות מזה סרט אנימציה, פנטסטי. אוקיי. מה זה שלוגן? שלוגן זה להכות, לתת מכות, אבל במקרה הזה, זה לתת עם הרגליים מכות על הרצפה, כי הם רוקדים. אז השלום זה להכות את הרצפה, זאת אומרת, פלמנקו. אוקיי, השורה הבאה. Is a wolf von Wald gekommen zogen. אוקיי, אז הוא שמע כנראה את הרעש, זה כבר לא מה, אלא זה חגיגה שלמה של פלמנקו, אני אומר פלמנקו, אבל שומעים, כן? את הקצב, את הריתמוס, אז כשהוא שומע את זה, לא כתוב שהוא שומע, אבל איז, שוב, מקדימים, הכל זה שרשרת של תוצאות. איז אבולף גקומן פורוולד פרגן, נכון? פרגן? גקומן זוגן. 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 קודם הוא בא לשאול שאלה, מי עושה מה? מה זה המה? עכשיו, הוא בא להגיד, איז אבולף גקומן פורוולד, איז גקומן, בא זאב מן היער, זוג להגיד. אצל קדיה מולדובסקי, היא נזהרת מאוד מחזרות שאין להן תוספת משמעות. אז קודם הוא שאל, עכשיו הוא אומר, הווריאציה נותנת גם עניין לסיפור, הופך את השיר לסיפור. המייס מתעבול, סיפור, אף על פי שזה שיר, יש פה סיפור. שורה הבאה. אני צריך לעבור דף. אז עכשיו יעל? יעל, כן. יעל, תזכירי לי את שם שלו, שם משפחה. מלכיאל. אוי, כי אני מתבלבל עם שלו. שלו זה גם יעל? יהודית אני חושב. מה שמה של שלו? של שלו? אני חושב יהודית. יהודית, יעל, יעל מלכיאל ויהודית שלו. היא ישנה? עוד לא, עוד לא. עוד לא הגיע היום. אוקיי, הגיע, אוקיי. טוב, אז יעל מלכיאל, בבקשה. Wer tupet es bei dir im Feld? זה השורה? כן. אז בא הזאב, הוא שמע רעש אחר, ואז הוא פונה כנראה לרועה ושואל אותו, Wer tupet es? הפועל הוא tupen. Tupen זה הפעולה של להקות עם הרגליים ברצפה. הפלמנקו הזה. אז הזאב שואל... כן, טופאץ'. טופאץ'. כן, טופאץ' בפולני. אז מי עושה טופאץ' אצלך ביידיר, אצלך בשדה? שורה הבאה. קיינר טופט נישט, הרגן גייט, דוזס. אוקיי, אז הרואה ממשיך... he continues to fool, כן, לרמות את הזאב, ואומר לו, קיינר, אף אחד, מה זה קיינר? זה קונטרקציה של קיין איינר, אף אחד, קיינר, אף אחד טופט נישט, אף אחד לא, איך נגיד בעברית טופן? חסרה לי, מה?
אף אחד לא רוקע ברגליים. טופל לרקוע ברגליים. כמו פרד אסטר, כן? אתם זוכרים את פרד אסטר שרוקד ודופק עם נעליים מיוחדות על הרצפה ומוסיף לריתמוס. קיינר טופט נישט, אף אחד לא רוקע ברגליים. זה כל השורה? לא, המשך היה ארנגייט. או, ארנגייט. אומר הרועה לזאב, אף אחד לא רוקע ברגליים. מה שאתה שומע זה גשם, ארנגייט, גשם הולך, גשם יורד. ארנגייט הולך גשם, הכוונה גשם יורד. וכאשר יורד גשם, נראה את השורה הבאה. שלוגט דרגן אינדיגרז לך אזוי פסט. אוקיי. אז כשיורד גשם, שומעים כאילו רוקעים ברגליים. למה? כי כשיורד גשם, שוב, מקדימים את הפועל, שלוגט. איך כתוב שלוגט דרגן? כתוב שלוגט דרגן. אוקיי. דרגן שלוגט. הגשם מכה, נותן מכות. כן, הטיפות. נותן מכות. במה הוא מכה, הגשם? אינדיגרזלך. אז המים של הטיפות מכות בעשבים. גרוז זה עשב, גרזלך בעשבים היחידים, כן? מה עוד כתוב? אז זוי פסט. הוא מכה, ועכשיו בא תיאור הפועל איך הוא מכה, אז זוי פסט. פסט בכוח. כזה בכוח, אז זוי. יהודית, פסט. יהודית, יהודית כרגע הצטרפה אלינו, יהודית של לב. אוקיי, אוקיי. אז זוי פסט. תראו רק, תראו לה איפה אנחנו עומדים. אז הרועה מנסה לרמות פעם שנייה את הזאב, ואומר, הרקיעה ברגליים, הטופן הזה, שאתה שומע, זה טיפות הגשם שמכות הזוי פסט כל כך חזק בעשבים. שורה הבאה. איזר וולף אבק מתענרוב גילוזטן אק. זהו. אז כתוצאה מזה, הזאב לא יכול להתווכח עם, עם הרועה. איז, שוב מקדימים, כל השיר הזה, כן? כל שורה, כל מה שקורה זה תוצאה של מה שקרה קודם. איזר וולף אבק, אז הזאב הלך, הפועל היה צריך להיות איזר וולף אבק גגנגן, אבל אמרנו שביידיש מסתפקים במילה אבק ויודעים שזה אבק, כן? אז הזאב עזב, מיט אנ ארוב גלוסטן אק, עם זנב שמות. אותו ארוב גלוסטן מהשורות הקודמות, מאוכזב, זנב שמות, סימן לאכזבה. שורה הבאה. קורבן שפסלך גנומן הוליין, אין כדרי... הוליין, לא הוליין אלא הוליין. וו ביידיש זה תמיד הוא, זה לא עברית. הום שפסלך גנומן הוליין. כן, אין כדרי לנגן. פנטסטי. אז שוב מקדימים את פועל העזר. כתוצאה מזה שהזאב הלך פעם שנייה, אז הכבשים שוב סמכו מאוד, והפעם הם חוגגים את זה שהם נחלצו, שהם ניצלו מהשיניים של הזאב, הום נשפסלך גנומן הוליין. הוליין, מי שיודע פולנית, כנראה שזה להוליין, להשתולל. יש בפולנית הוליין? הוליין? מה?
יודע פולנית. מה זה חוליין באנגלית? חוליין זאת אומרת לעשות חגיגה פרועה. יש שיר, הוליין, הוליין קינדרלך. נכון, השיר הזה, הוליין, הוליין קינדרלך, כן? תשתוללו, תשתוללו ילדים, מכיוון שהחיים קצרים וכו' וכו'. אז רוב שפסלר גנומן הוליין, יש לנו שוב, פועל פריפרסטי, גנומן הוליין. התחילו להשתולל. איך הם התחילו להשתולל, אומרת קדיה מולודובסקי, אין קדרילן גייט. פה אני צריך מומחה לריקודים, ריקודי עם. קדריל. קדריל. קדריל זה כנראה תנועת ריקוד בארבע ביחד שעושים אותה התנועה. תבדקו מה זה קדריל. קדריל, זה טנסן. כן, אבל, כן, אבל טנסן, כשארבע רוקדים ביחד עושים אותם תנועות, קדריל בא מארבע. מישהו יכול לבדוק בגוגל מה זה קדריל? האמא של ברקת, האמא של ברקת, מי שהיה ראש העיר בירושלים, ובדיוק ברגע הזה מחכה שביבי ייתן לו משרה של שר, או שייתן לו או שלא ייתן לו, כי לביבי אין מספיק משרות בשביל כל השרים שהם נאמנים, כן, לא, אז האמא של ברקת במשך שנים, הייתה מלמדת ריקודי עם בירושלים, ברחוב. נכון, זכיתי ללמוד אצלה. או, אז את צריכה לדעת מה זה קדריל, או לפחות לבדוק. ריקוד עם. ריקוד עם. לא, מה זה קדריל? הצורה של הריקוד, אם אני לא טועה, שעושים את זה ביחידות של ארבע, לא? לא מצאתם? קוואדריל. קוואדריל, נכון. נו. מכיוון ש... מה? אין שאלה. לא, לא, אבל מה? מה הצורה? אני צריך מומחה לריקודים להגיד איך זה נראה. אבל מכיוון שהזמן שלנו יקר, אז תאמינו לי, ומי שיוכל לבדוק את זה לשיעור הבא, אני מאוד אשמח, כי אני מאוד אוהב ללמוד מה שאני לא יודע. שורה הבאה. איז הוולף גקומן מיט פרקריצטט ציין. זה כבר הסצנה השלישית, האקט השלישי. איז, שוב מקדימים את פועל העזר, איז הוולף גקומן, איז גקומן הוולף, בא לו זאב, זה אותו זאב מהסצנות הקודמות, אבל הפעם הוא כנראה הרגיש שמרמים אותו, והוא כועס, והוא בא מיט פרקריצטה ציין. פרקריצטה ציין, או קריצן די ציין, זה לחשוף את השיניים, חיה חושפת את השיניים, לפני שהיא עומדת לטרוף אותך. זאת אומרת, הוא מתכונן לטרף. הוא כבר מבין שמרמים אותו, והוא בא בשיניים קרוצות, אפשר להגיד, כן? חשופות ומהודקות, מוכן לטרף. ושורה השנייה, כן? הבא. יראו לי את אסבי דירינפלד. זהו. עכשיו, הזאב הוא כבר לא תמים, כן? הוא עכשיו יודע כנראה, אבל הוא עדיין מתחפש לחיה תמימה שלא יודעת מה קורה, והוא שואל את הרואה, ור, מי? הולייטס, מי משתולל ועושה מסיבות? בי דיר אינפלד, בי דיר אצלך
בשדה. שורה הבאה. רגע, סליחה, רק... סליחה שאני קוטע, רמה צריך את המילה אס פה, מה את רואמת, ורעולי את אס? יפה. המילה אס ביידיש היא מילה מאוד מעניינת, ובספרי דקדוק, כן, מדברים על אס, או כשפעולה נעשית לא על ידי מישהו מסוים, אם אנחנו אומרים אס רנט, זאת אומרת, יורד גשם, לא גוט רנט, לא דינטור רנט, כן? הנושא של המשפט, כן? הסאבג'קט, הוא בלתי ידוע כללי כזה, אס רנט, אבל אס גם משמש בפאזה או בכמה משפטים, במקום הנושא של המשפט. במקום שהזאב, שהוא כבר לא תמים, ישאל, ור זיינן די שפסלך ווס הוליאנד. הוא אומר, ור הוליאט אס. האס הוא הסובייקט, האובייקט במשפט, והסובייקט שעושה את החגיגה, את ההילולה. אז הוא שואל, מי משתולל ביידיר אינפלד, ככה? כן, אינפלד. אבל אפשר היה סתם להגיד, ור אולייט ביידיר אינפלד, ור זה מספיק. נכון, ברגע שמוסיפים אס, יש כאילו דרישה, תגיד לי במפורש במי מדובר. כן? זה דרגה של ביטח. אם מישהו שואר והוליאט בי דירנפלד, זו היא שאלה שאפשר לשאול בהתחלת הסיפור. אבל ברגע שהוא מוסיף את האס, הוא כאילו דורש ממנו, מן הרואה, שיגיד לו מפורש, האם זה באמת סיר שרותח, האם זה באמת הגשם או להזזל. מי זה? מי זה נפש חיה? כן? ולא סתם תופעת טבע שעושה חגיגות. האס זה שאלה לוחצת, מפני שהזאב כבר לא תמים, והוא כבר מנחש, והוא מוכן לטרוף, גקריצטציין, שיניים חשופות. שורה הבאה. סליחה שקטעתי אותך, זהו, בבקשה. לא, לא, זה מצוין. האס הזה או יחזור ביידיש, הוא בשימוש אדיר, ואתם תצטרכו להבין את התפקיד שלו. כן. נור נישפסילך, הובן גפירט, הזלכה זינגריין. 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 אוקיי. אז עכשיו, הרואה לא עונה, אלא מה אומרת קדיה מולודובסקי? בדרך כלל, בפעמים הקודמות, הזאב שמע תשובה של הרואה. אבל עכשיו היא אומרת, נור, אבל, וזה אני מוסיף, לא שומעים את התשובה של הרואה. למה? דישפסלך הום גפירט עזלכה זינגריין. דישפסלך הכבשים, בזמן שהזאב שואל, הכבשים הום גפירט, ניהלו, כן? עשו, ניהלו, עזלכה כאלה, זינגריין. זינגן זה לשיר. זינגריין זה מין הגסה של שירה פרועה, שירה שעושה רעש. ולכן הזאב לא שומע את התשובה של הרועה. נור, אבל במקום ש... זה אני מוסיף, פירוש, במקום שהזאב ישמע את התשובה של הרועה, אם יש תשובה, הזאב לא שומע אותה בגלל שהשפסלך שרים מרוב הילולה, בקולות, קולי קולות, שאי אפשר כבר לשמוע את התשובה של הרועה. שורה הבאה. אני חוזרת רגע קודם, אז זה לך זינגריין,
Azelche Kaele. Azelche Zingerein, Azelche Horn. Azelche Horn. אז הוא עוד מוסיף ואומר, הם כל כך משתוללים בשירה ושומעים מקהילות. זה כבר לא קול של אחד או שניים, מקהילות שלמות. זה יום גפירט חום, הם ניהלו, כן, מקהילות, רעש, זמרה פרועה בהילולה. ואז השורה הבאה. אז דוס פסטחל, דמטרץ הוט פרלון. רגע, אז דוס פסטחל, דמטרץ, לא תרץ, דמטרץ, תגוד זה תרץ. דם תרץ הוט פרלון. אז השתוללו הכבשים כל כך, ושרו בקולי קולות, ועשו מקהלות, ורעש, אז, כתוצאה מזה, דוס פסטחל, הרואה הוט פרלון, איבד דם תרץ, את התירוץ הבא. הרי כל ההסברים שלו הקודמים, הם היו תירוצים. אז איך הוא איבד את התירוץ, או שהוא כבר לא ידע מה להגיד, כן? הוא כבר לא ידע מה להגיד, מרוב רעש הוא כבר לא דיבר, הוא איבד את התירוץ. זאת אומרת שהמצב הדרמטי הוא שהזאב לא נענה על ידי הרועה, בזמן שהכבשים עושים רעש בהילולה, והמצב נשאר בלתי פתור. אין תירוץ, הזאב כנראה כבר יודע שאלה כבשים, הכבשים מתהוללים ואולי לא שומעים את הזאב, ואז, השורה הבאה. היינט, אז דוס פסטחל דם תרץ הוט פרלון. רגע, היינט, כיום. זה מתקרב לסיום הסיפור, היינט, כיום. זאת אומרת, עכשיו, אחרי של כל מה שסיברנו, אז דוס פסטחל, הוט מה אמרת? דמטרץ, הוט פרלון. אז דוס פסטחל, דמטרץ, הוט פרלון. היינט, היום, עכשיו, כאשר הרואה הקטן, פסטחל, דמטרץ, הוט פרלון, איבד, פרלון איבד את התירוץ, אז מה קורה? ור וייסט, ור וייסט, ווסיז מיטשפסלך גבורם. כן, זה הסיום. מי יודע ור וייסט, מי יודע ווסיז מיטשפסלך גבורם. ווסיז גבורם, מה נעשה עם הכבשים? סיום פתוח, וכל אחד יכול לנחש. והזאב, אם הוא היה נועז, הלך וטרף לפחות אחד. סיום פתוח, דרמטי, לא אופטימי. סליחה, גבורן, גבורן, it's the פועל. גבורן, זה הפועל הוא ורן, להעשות, להיות. איך ור, איך ור אלרר, אני נעשה מורה. דו ורסט אלרר, אתה נעשה מורה. איר ורט אלרר, הוא נעשה מורה. איר ורט אלרר. איר ורן לרר. זי ורן לרר. ורן להעשות. זה פועל מאוד חשוב. זה to become. כן? מה ורן, עכשיו מית א', ורן או עין? וו, עין, ריש, נון. עין, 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 עין. תודה. מה זה עין, עין? עין, עין, ניש א' ועין. ורן. ורן. לא הבנתי מה זה ניש א'. וו, עין, ריש, נון, סופית. כן. בכתיב ישן, באוטוגרפיה ישנה, הם כותבים גם עין אחרי הרייש, ורן, כי זה גרמנית.
אבל ביידיש ורן, ריש סופית. עכשיו תראו, מה ש קדיה מולודובסקי כותבת ב-1931 לפני השואה, כן? אחרי השואה, ב-1945, אני חושב שאפריים שלח לכם שיר שהיא כתבה לילדים אחרי השואה. איך זה השם? דרדייץ'? את השיר הזה לא שלחתי, ביקשתי לשלוח היום רק את השיר הזה. נכון. אז את השיר הזה אנחנו נשלח בשיעור הבא, ואתם תראו איך קדיה מולודובסקי כותבת שיר על השואה. שיר מדהים, מאוד חזק, בשביל ילדים. כן. כמה זמן נשאר לנו? עשר דקות. זה הכל. האם יש שאלות לגבי השיר הזה? יש לי רק שאלה קצרה. שאלה קצרה. ווסיס מיט שפל שפסלך גבורן. יכולתי גם להגיד ווסיס מיט שפסלך גשן, או שזה הרבה יותר חלש? בדיוק, בדיוק. עכשיו, ההבדל בין גשן לגבורן. ווסיס מיט שפלך גשן, מה קרה עם הכבשים, גשן? שזה כאילו המשך העלילה, המשך הפלוט. אבל אם היא אומרת, ווסיס משפסלך גבורן, יש כאן יותר התרמה של מה שיקרה, יש ניחוש. ווסיס גבורן, מה נעשה איתם? זאת אומרת, יש סופית. יותר הבנה שהם נטרפו. כי גבורן זה תמיד כשמדובר במטמורפוזה. כן? בגלגול, בהשתנות למשהו אחר. אם אני אומר גשן, טוב, אז אני יודע, הפסטך ברח עם השפסלך והציל את כולם. אבל גבורן זה פה ודאות יותר גדולה שהם נטרפו. כן. איך כותבים גשן? עם עין בסוף? ג' עין שין עין נון. גשן. ווס איז גשן, מה קרה? כן? אס איז גשן, אס איז גשן בזמן עבר, אס וט גשן בזמן עתיד. יקרה. אבל תמיד במובן של עלילה, של עלילה, התפתחות בתוך סיפור. אבל אם אנחנו אומרים אסבט גשן, זה זה. אבל אם אנחנו אומרים אסבט ור, יקרה, יהיה איזה מטמורפוזה. כן? למשל, ילד בן של אבא, אני שם פה את האבא, כי האמא יש לה לב של אמא, אבל אבא כמוני יותר דורש מילדיו, אז בן של אבא בגיל 15 עוד לא יודע מה הוא רוצה להיות כשיהיה גדול. ואז האבא מתעצבן ואומר לבן, ווס וט מיט דיר ורן, מה יקרה איתך, למה תתגלגל? שזה מין אמירה של סקפטיות וחוסר אופטימיות. כן. מכיוון שישר לנו כ-10 דקות, גנבנו, אם אתם זוכרים, 5 דקות לקשקושים, התחלנו ב-5 ו-10, אני רוצה לחזור כרגע לעוד כמה פרפיקסים, קונברמים, כן? תוספות לפועל.
אני אצטרך לצאת בשש וחצי, אני אומרת לכם מראש. אוקיי, אוקיי. האם דיברנו על הפרפיקס אויס, א', ו', י', ס'? לא? כן, כן, דיברנו. אויס שרייבן אמרנו. כן, אבל אני רוצה לחזור על זה, עם עוד כמה דוגמאות, כי האויס הזה הוא מאוד חשוב. נגיד שניקח את הפועל טרינקן, לשתות. To drink, trinken, לשתות. אם אני אומר, איך drink a glass tea, אני שותה כוס תה. אז אמרתי, אני שותה כוס תה. לא אמרתי כמה מן התה שבתוך הכוס שתיתי. אבל אם אני משתמש בפועל אויס טרינקן, ואני אומר, איך דרינק אויס אגלוס תה, אמרתי, אני שתיתי כוס תה עד הסוף, ולא נשארתי בכוס שום תה. האויס עשיית פעולה עד הסוף. ניקח למשל את הפועל ארבן. סליחה, זה אויס או אויך? אויס, א' ו' י' ס', עשיית פעולה עד הסוף. סליחה, איבר, איבר, איץ אויך פרפיקס, איבר? כן, התכוונתי היום לדבר עליו, אבל אין לנו כבר זמן, זה יהיה בשיעור הבא, נכון. אנחנו נביא דוגמה. התכוונתי היום, אבל אני עדיין רוצה עם האויס. ניקח את הפועל ארבן, לעבוד. כן? ונוסיף את הפרפיקס אויס, ונסתכל על הפועל אויס ארבטן. אויס ארבטן, זה בעברית, היינו קוראים לזה לאבד, לתת צורה. למשל, אני יודע שהרבה, לא הרבה, אבל הכרתי עולים צעירים מרוסיה, שאהבו לקחת חתיכת עץ עם סכין קטן ולעשות מזה פסל, לתת לזה צורה. ארבט אויס אפויגל, פון אשטיקל הולץ. ארבט אויס אפויגל, פון אשטיקל הולץ. הולץ. תרשמו את זה, ואז אני אתרגם. ארבט אויס אפויגל, פון אשטיקל הולץ. יושב לו עולה מרוסיה צעיר, יש לו חתיכת עץ כלשהי ביד, או ענף של עץ, עם סכין קטנה, והוא כמו סקולפטור, ארבט אויץ, הוא מאבד השטיקל הולץ, הוא מאבד חתיכת עץ, ואז ארבט אויץ אפויגל. הוא מעצב, הוא עושה מחתיכת העץ הזאת ציפור. אויץ ארבטן, כן? על ידי עבודת גילוף, כמו שאומרים בעברית, עבודה של סקולפטור, הוא מסיים צורה של ציפור. האויס זה לעבוד ולסיים ולתת צורה למשהו שקודם זה היה, לא היה לזה צורה. עוד דוגמה. תשמעו, איך אומרים תערוכה בעברית, ביידיש? מישהו יודע? ארוחה? תערוכה. Exhibition. Exhibition. אוישטלן, משהו כזה? בדיוק, אוישטלונג. למה? כי מה עושים בתערוכה? שטלן זה להעמיד.
מעמידים אובייקט אחד, שני, שלישי, כן, לנושא, אוישטל, מעמידים, טל זה הפועל, אוישטל, להעמיד, לגמור להעמיד כל מה שצריך כדי להמחיש נושא. האויס הזה, זה גם כן, להעמיד בסדר מסוים, עד הסוף זאת תערוכה. השטלונג, סליחה, שטלונגי, is the same what when you paint the when you paint Stellung you need לא. This is לא לא Stellung Stellung ביידיש זה עמדה בעברית עמדה איך אומרים עמדה באנגלית פוזישן כנראה, נכון? סטנס, אני חושב סטנס. כן, סטנס. זאת אומרת, אדם רוצה שבמזרח התיכון יהיה שלום. זאת העמדה שלו. דוסיס זיין שטלונג. למה שטלונג? כי הוא מעמיד את מה שהוא חושב צריך להיות. כן? זה אבסטרקטי יותר. זה בא הכל משטלן, להעמיד. כן? טוב. עוד דוגמה עם אויס. זוגן, ראינו, זה להגיד. נכון? זוגן, להגיד משהו. הפועל עם אויס, אויס זוגן, זה לספר דבר שהוא היה קודם סוד. להגיד עד הסוף משהו שקודם אף אחד לא ידע על זה. הוט אויס גזוגט זיין סוד. זה גם להוציא החוצה, אבל גם להגיד עד הסוף את הסוד. כן? אויס זון. אויס גדן? אויס זן? אויס גדן. דנן, אויס גדנן. לא, אין דבר כזה, אבל אם את כבר אמרת, המילה אויס זן, כן? הפועל זן זה לראות. הפועל אויס זן זה שנדמה לך. למשל, דו זסט אויס, אתה נראה, וי אה... ויאה פויגל. אתה נראה כציפור. אויסן, המילה אויסן בכלל ביידיש זה מראה. זיין אויסן, המראה שלו, איך הוא נראה. עכשיו, פה על אויסן, ארזט אויס, הוא נראה. כן? זאת אומרת, כל מה שרואים על אדם, מה הקונפיגורציה שהוא בעיניים שלנו. איך זה אויס המידר. אני נראה עייף. איך זה אויס מיד. אני נראה עייף. כן. אוקיי. מה השעה? אני אגיד לכם שלום, אוקיי? אני אתעדכן לגבי שיעורי בית אם יהיו. יש לנו עוד 5 דקות, את הולכת ו... להתראות. הגיע... להתראות. הגיע... כמה היינו היום? 7, נכון? 7 או 6? 7. 6, איתך. איתך 6 או 7? רגע, איתי 6 נראה לי היינו. עד שאלך. מי היה חסר? שמואל? שלי, שאול, נכון? אמרנו? ואני לא יודע. כן, זה שתיים. כן. אוקיי. והם לא אומרים מדוע הם לא באים. אני הייתי מודה לכולכם, אם אתם לא יכולים לבוא, שתודיעו, כן, שנדע... כן, מה לעשות, מה נשלוח לכם. שיעורי בית לשיעור הבא.
האמת היא, היום לא בדקנו את שיעורי הבית שלכם. אתם יודעים מה? אולי אפרים ישלח לכם את השיר הדייץ' של קדיה מלדובסקי, והשיעור לפעם הבאה ליום ראשון, תקראו את זה בבית ותנסו להבין עם מילון או את המשמעות, שיהיה לנו יותר קל, יותר מהר להסביר את השיר ולעבוד עליו. בסדר גמור, אני אשלח. היום אחרי שיעור אני אשלח. בדיוק. ולפני שאתם מתפזרים, האם יש מישהו שעוד לא שאלנו אותו היום, אם הוא מסכים למה שביקשתי בשיעור הקודם, אם יש הסכמה של כל אחד בנפרד, שנעלה את השיחות המוקלטות האלה, אפילו בלי התמונות, רק המילים, השיחות האינטראקטיביות. אני אגיד לך, אני חושב שיהיה קצת קשה בלי התמונות, כי למשל היום גם הראינו את השיר. אוקיי, אז עם התמונות. אז השאלה היא, נצטרך לשאול את השאלה הזאת בפעם הבאה עוד פעם, האם אלה שנמצאים עכשיו, לפני שאתם הולכים, יש לכם התנגדות שנעלה את זה באינטרנט כדי שאחרים יראו את סוג השיעור שאנחנו עושים ואולי ירצו להצטרף לשיעורים דומים? כן. לי אין התנגדות, אבל אולי כדאי שכל אחד יכתוב את זה לאפריים, שיהיה יותר מסודר. זה נכון. אנחנו נבקש בשיעור הבא, וגם עכשיו, שתיתנו את ההסכמה בכתב, כן? ואז אנחנו נוכל אולי באמת לקדם את העניין של יידיש, כי אני חושב שסוג כזה של שיעורים אינטראקטיביים אין. ויכול להיות שאנשים יקבלו חשק. כי התחלנו מהאלף בית, וזה מאוד חשוב. בדרך כלל לא מתחילים מהאלף בית, ולכן האנשים אף פעם לא יודעים איך לקרוא נכון. ועד היום אתם, חלק מכם כבר קורא מצוין, אם יש שגיאה פה ושם, ועוד אחרים אצלכם צריכים עוד לעשות את זה. הייתי אפילו מציע למי שמרגיש שיש לו קושי בקריאה, להקליט את עצמו, לעצמו, איך הוא קורא, ולשמוע את עצמו, ולנסות לתקן את עצמו, על פי כל מה שלמדנו באלף בית ביידיש. אולי השיעור שאני מבקש לעשות לשיעור הבא, מי שיכול, שיקליט את עצמו קורא דר דייץ', את מה שאפרים ישלח לכם. בסדר. אוקיי. יופי. אז כאן אנחנו חותמים את השיעור היום. אתם תקבלו את ההקלטה של הדברים. תמיד אם יש שאלות על כל אחד מהתשע השיעורים הקודמים, אני מת שתשאלו שאלות, מפני שזו הדרך ללמוד גם. תודה רבה. בימינו צריך להגיד זיי גזונט. זיי גזונט. זיי גזונט. תודה. כן. אולי נסיים עם האמירה ההומוריסטית ביידיש, ארבט איז גזונט, זון ארבטן די קרנקה, עבודה היא בריאות, שיעבדו החולים. זהו. אוקיי, יפה, דווקא יפה. אגב, פרופסור שטוך, יש שאלה קטנה, אחד הדברים שבאמת רציתי, אני חושב שזה רעיון מצוין, שאנשים יקליטו את עצמם, מקריאים שיר, חלק מאלה שמקריאים יותר טוב,
אחד הדברים שנוכל לעשות בהמשך איזשהו פודקאסט. פשוט פודקאסט יומי, שבועי, שיר אחד, זה מצוין, ומקריאים את זה יפה. זה יכול להיות ממש טוב. אם תנהל את זה ותארגן את זה, אני אהיה אסיר תודה. כן, אני מתכנן לעשות את זה גם כן, פודקאסט כזה. נהדר, נהדר. תשמע, אני מתחיל ככה מהצד להסתכל על האתר שאתה בונה, עם כל הדברים שאתה רוצה, והדברים שאתה מציע עכשיו, מה שאנחנו... זה יכול להיות נורא מעניין, כי זה מאוד חי. נכון, בהחלט. ואין לי שום בעיה, כן, שהקהל יראה איך אנחנו מתלבטים, ואיך התלמידים שוגים, וזה מאוד אנושי, וזה מאוד מלמד. נכון, בהחלט. לדעתי. בהחלט, בהחלט. לא, וזה, ולגבי פודקאסט, אני חושב שחלק מהתלמידים פה מוכנים בפירוש לקרוא, וזה מצוין כבר. כן. יש 3-4 שהם קנדידטים טובים לקרוא נכון עד הסוף. נכון. מצוין. וכל, לא יודע, שיר בשבוע, אחרי זה ביום, תלוי כמה מועמדים יהיו, זה יכול להיות. אבל זה בשבילך המון עבודה. לא, לא, לא המון. זה רק להכין את התשתית, זה בסדר. בוא תספר לי רק, אני רציתי לשאול אותך, אתה בשכטר אמרת שאתה לומד חינוך? לא, לא, לא. מה אתה לומד? זה מקרא, מסלול מקרא, מקרא והיסטוריה יהודית, אבל בגדול זה מקרא. מקרא והיסטוריה יהודית. נכון. נכון. יופי. נכון. זה הולך כל הזמן בלימוד מרחוק? כן, כן, בטח, אין, הכל סגור, רק מרחוק. מי הם המורים שלך? אני... אתם קוריוסיטי, מה? כן, אז יש למשל, פרופסור דוד פרנקל מלמד 2 קורסים? רגע, דוד פרנקל מאוניברסיטה העברית? אני לא יודע, הוא מלמד בשכטר, אבל אולי גם באוניברסיטה העברית. כן, דוד פרנקל. וכמה הוא? הוא איש, הוא לא צעיר. אז זה אולי הפרנקל שאני חושב. מי עוד? חנה דוידסון, דוקטור חנה דוידסון, שרה שוורץ, עסקה זמרן, ועמיתי ברוכי אונה. אוקיי. אני לא כל כך מכיר, אבל בשכטר יש הרבה שנים מורים טובים. יופי. כן. אז אנחנו נעלה גם את העניין של הפודקאסט בפעם הבאה. מצוין, אני כבר שולח את השיר הבא. יופי. אז תודה רבה. תודה רבה. להתראות. להתראות.